היי גייז, מה קורה? מה עניינים? הרבה זמן לא הייתי כאן עם סרטון רשמי מלמד סקין קייר. במהלך השבועות האחרונים אני ממש משתפת, בעיקר דרך האינסטגרם שלי, כי ככה הכי מהיר וזמין לי, אני משתפת כל מיני דברים, פילינגים, טיפולים שאני עושה כרגע, כי אנחנו נמצאים בחורף. ומי שלא יודע, או מי לא יודעת, אז החורף זה זמן מעולה לעשות מלא מלא דברים לאור שלנו, בעיקר לפילינגים והתחדשויות ודברים שאי אפשר לעשות בקיץ, כי המון חומרים והמון טיפולים הם מסוכנים בקיץ, כי הם גורמים לאור שלנו להיות עוד יותר פוטוסנסיטיביים, זאת אומרת עוד יותר רגישים לקרנות של השמש. מה זה אומר? אני יודעת שזה נשמע נורא נורא מפוצץ. בפועל מה זה אומר? שאם אני משתמשת בתכשירים כמו רטינול וכמו כל מיני חומצות שאני עכשיו אדבר עליהם, או אני עושה לחלופין טיפולי לייזר, פילינגים, פילינג כימי, ותכף ניכנס לכל העניינים האלה, אם אני עושה אותם בעצם בזמן שאני חשופה לשמש יותר, אז השמש יכול לעשות יותר פיגמנטציה ולא לעזור להעביר את הפיגמנטציה, ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו לא רוצים לעשות טיפולים שיגרמו לנו לפיגמנטציה, אז תכף נדבר גם על כל זה. בקיצור, יש לנו המון על מה לדבר בסרטון הזה, so let's just get right into it. בואו נתחיל בזה שפילינגים והתחדשות של אור ודברים כאלה זה משהו שאני, זה לא נכון להגיד אני פחות ממליצה לנערות, כי גם אם את סובלת מאקנה את חייבת לעשות פעולות של פילינג, אבל פילינגים שהם סופר אגרסיביים אני פחות ממליצה להתקרב לדברים האלה שיש לנו אקנה פעיל ושאנחנו צעירות מדי. אז בואו נתחיל קודם כל עם סוגי פילינג ומה זה בעצם אומר פילינג. אוקיי, אז כולם יודעים, אני חושבת שכשאומרים פילינג, רוב האנשים חושבים, בואו ניקח איזשהו משחה, או איזשהו קרם, או איזשהו סבון, שיש בו גרגירים, ונתחיל לשפשף את הפנים, וככה בעצם אנחנו מורידים את השכבה העליונה של האור, את התאים המתים, מנקים את הנקבוביות, וכולי. עכשיו, זה קצת נכון. למה? כי זה כאילו נכון, אבל אם אנחנו עושים את זה בשיטה אגרסיבית מדי, וזה מה שקורה בהרבה תכשירים שהם לא מקצועיים בתחום הזה, אנחנו בעצם פוצעים את האור. ואם יש לנו אקנה פעיל, זה משגע אותי שאני רואה מוצרים עם פילינג גרגירים מאוד מאוד אגרסיבי, שמיועד בעצם לאקנה. כי זה אין היגיון, אין היגיון. תחשבו שיש לכם פיצון פעיל, פתוח באור, ואז אתם באים עם משהו, שפשפים על זה, ברור שהפצע לא יוכל כאילו להשתפר, לא תוכלו לרפות את הפצע שלכם, אתם רק תגרמו לו לעוד גירוי ועוד גירוי ועוד גירוי. אז לא. פילינג שהוא יותר כאילו ידני, שיותר גרגרים, שיותר מרגישים אותו, אני לא ממליצה בשום פעמים באופן לאף אחת לעשות משהו שהוא אגרסיבי. זאת אומרת, כבר אתם בטח שמעתם אותי מדברת על המוצרים של קיילי ולמה אני לא ממליצה על חלק מהמוצרים, אז אחד מהם שהוא מאוד מדובר ודיברו על זה המון, זה הוולנט סקראב, שזה בעצם פילינג שיש בתוכו חתיכות ממש של אגוזי מלך, ואז זה מאוד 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 אגרסיבי, זה פוצע את האור, זה לא בריא כאילו לאף אחד. אנחנו רוצים להיות עדינים עם האור שלנו, אנחנו רוצים לטפל באור שלנו, לפנק את האור שלנו, וממש לא לבוא ולעשות את הדברים שהם כאילו אגרסיביים ולא נעימים. כשאני מדברת על זה שאני מאוד ממליצה פילינג כדי לחדש את האור שלנו, כדי לעשות בעצם סטימולציה של יצירה של קולוגן, שזה משהו שמאוד חשוב בהיבט האנטי אייג'ינג, אנחנו גם רוצים להשתמש בפילינג כדי להשאיר את הנקבוביות שלנו נקיות, אם אנחנו רוצים למנוע שחורים, פיצונים, הזדקנות של האור. בעצם פילינג זה דבר נהדר ונפלא, אנחנו רוצים אור קורן, רוצים להעביר או לא להבהיר כמו to brighten, אלא להעביר to pass, להעביר הלאה, להתקדם הלאה מפיגמנטציות ודברים כאלה, לתת באמת מראה של גוון אור יותר אחיד. אנחנו חייבים לעשות פילינגים, אנחנו חייבים לעשות את ההתחדשות לאור הזה. זה משהו באמת, אם אני חושבת שהייתי אומרת את הדברים הכי חשובים מבחינת האור שלנו, זה הגנה מהשמש, לחות, והדבר השלישי מבחינתי זה פילינגים. אז אם אני אומרת לא לעשות את הפילינגים, הפילינג גרגרים האגרסיביים, אז מה כן? אז היום אנחנו יודעים שיש המון המון תכשירים שאפשר להשתמש בהם, שהם עושים פילינג לאור. הם בעצם
לאט לאט, בשימוש יומיומי, בצורה הרבה יותר עדינה, הרבה יותר נכונה, הרבה יותר חודרת, יכולה, כל מרכיב בעצם עושה פילינג גם מסוג קצת אחר. אז אני רוצה גם להבדיל בין החומרים, מה כל אחד עושה, ושוב, אלה חומרים שהרבה מהם זה מומלץ בעיקר בחורף, אבל אם משתמשים, חלק אפשר להשתמש גם בקיץ, אבל כל הזמן שאנחנו עושים פילינגים לאור, אנחנו חייבים הגנה מהשמש, וחייבים לחויות. כי הרבה פעמים פילינגים גם מייבשים את האור שלנו. אז אם אתם תיקחו את ההמלצות שלי מהסרטון הזה ותשתמשו באחד מהפילינגים האלה, אל תשכחו שיחד עם ההמלצה שלי לגבי מרכיב מסוים או מוצר מסוים, אתם חייבים להשלים עם הגנה מהשמש ולחות. חובה. אני רוצה עכשיו גם לעשות איזשהו הפרדה בין פילינגים שאנחנו עושים בבית עם תכשירים, לבין הפילינג שעשיתי לצורך העניין בשבוע שעבר, שהרבה מכם ראיתם דרך הסטורי שלי ובאינסטגרם. אני עשיתי בעצם פילינג עם לייזר, שהוא הרבה יותר רציני, מה שנקרא, זה רק רופא יכול לעשות לנו, ויש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. יש גם פילינג עמוק שאפשר לעשות אצל הקוסמטיקאית, אני יכולה להגיד לכם שאני התנסיתי בזה, החוויה שלי לא הייתה כל כך טובה, והיום אנחנו יודעים שהדברים האלה קצת פחות מומלצים מבחינת הפילינגים העמוקים, שבעצם שורפים לנו את הפרצוף שלנו עם חומרים, ואז עושים כילוף במשך כמה ימים. זה פחות מומלץ היום מלייזרים. לייזרים הם לייזרים הם הרבה יותר חדישים, הרבה יותר מפותחים טכנולוגית, וכמובן שבעשור האחרון הטכנולוגיה מאוד השתפרה בהיבט הזה. אז שוב, יש יתרונות וחסרונות לכל אחד ממה שאני מדברת עליהם היום בסרטון. אני אגע בנקודה על הפילינג לייזר שאני עשיתי, שעשיתי אצל רופא במרכז שקוראים לו Medical Pro, זה נמצא במגדלי בסר בבני ברק, כי מעניין אתכם. אז שם בעצם בשיטה מאוד מאוד מבוקרת, הרופא עובר על האור עם מכשיר לייזר. הטיפול עצמו לא ממש כואב, אבל אחר כך הפנים בוערות במשך בערך 20 שעות, ואת כאילו אדומה ביום הראשון, ואחר כך לאט לאט יש את הכילוף הזה. יש איזה יתרונות וחסרונות, כמו שאמרתי. היתרון שהוא הרבה יותר חודר לאור שלנו, באמת מגיע לרמות היותר עמוקות של הדרמיס, כדי באמת לעשות העברה של פיגמנטציה. בעצם הוא מציף את הפיגמנטציה לסרפס, איך אומרים סרפס? סרפס. על פני השטח, כאילו, כן, מציף את זה על פני השטח, רואי, אני ממש גורה ולתרגם בראש שלי, אבל הוא בעצם מציף ומעלה את הפיגמנטציה, כי הפיגמנטציה קורית עמוק באור שלנו, ואז לאט לאט האור שלנו יכול להיפטר מזה. עכשיו, שילוב של לייזר פילינג עם תכשירים שתעשו כל יום, זה כאילו הכי מוצלח, כי נגיד פיגמנטציה זה משהו שאם יש לכם את זה, אתם יודעים שזה מאוד קשה להילחם בזה, אבל כמו שאמרתי, פילינג לייזר יכול לעזור בכל מיני דברים, אם זה באקנה, אם זה בכמטוטים עמוקים, זה טיפול נהדר להרבה הרבה דברים, אבל כמובן שיש בזה חסרונות. החיסרון הכי גדול באמת זה שזה אגרסיבי, ולכן אם יש לנו אור מאוד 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 רגיש, זה עלול לעשות לנו ההפך, זה עלול לעשות לנו דלקת תת-אורית, ממש דלקת באור, וכתוצאה מהדלקת האור שלנו בעצם מייצר מלנין כתגובה לדלקת, אוקיי? כדי כאילו לשמור או להגן מהדלקת, ואז זה בעצם עושה הפוך, זה יכול לעשות לנו פיגמנטציה. אז בנות עם אור סופר סופר רגיש, צריך להיזהר כאן. אם את אחת שנחשפת לשמש, אסור לך בכלל לעשות לייזרים, כי כמו שאמרתי, זה יעשה לך פיגמנטציה. ויש את החיסרון הכי גדול, שבעיניי זה החיסרון הכי גדול, זה שהוא לא נעים, הוא כואב, ובאמת יש לך שבוע שאת בגדול צריכה להיות בבית. אז זה לא לכל אחת. רגע, יש עוד חיסרון. זה יקר. לא דיברתי על זה. זה יקר מאוד. ולא עושים טיפול אחד וזהו, זה קסם, אלא זה טיפולים שצריך לחזור על זה, וצריך גם ועוד חיסרון, אני חושבת, זה שאת ממש מפקידה את הפנים שלך בתוך ידיים של רופא, שאת מקווה שהוא מספיק יודע, מספיק מקצועי, כדי לא לעשות לך נזק. אז פילינגים בלייזר הם יכולים להביא תוצאות מרשימות ביותר, אבל יש בזה הרבה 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 סיכון, ולכן זה לא לכולם, ואני גם לא ממליצה לכל אחת לרוץ ולעשות את זה. מה אני כן ממליצה? זה להשתמש בתכשירים בבית.
כל יום, כל הזמן, ובעיקר בעיקר בחורף. אז יש לנו המון תכשירי פילינג שהם עדינים ובאמת מתאימים לשימוש יומיומי. אחד מהם זה ה-Daily Microfoliant של דרמלוג'יקה. אני מדברת על המוצר הזה המון, כי אני חושבת שזה באמת מוצר שפשוט מתאים לכולם. בעצם זה אפקה, זה אפקה שמגיע מסוג של המילן של אורז. שמים את האפקה על היד בתוך ידיים מאוד מאוד רטובות, וצריך ממש לוודא שאת עושה מין עיסה כזאת, כדי שזה לא יהיה ממש פילינג גרגרים, אלא ממש להפעיל את החומצות ואת הדברים שיש בפנים, ואז לשים את זה על הפנים ולעשות את זה במשך דקה לפני ששוטפים. יש ב-Daily Microfoliant חומצה סליצילית, שהחומצה הזאת עושה פילינג בזה שהיא חודרת לתוך נגבובית, היא יודעת לחדור דרך שכבות של שומן, ולכן אם יש לך אור שהוא שמנוני או נטייה לאקנה, זה דבר נהדר, כי הוא יודע לחדור לתוך הנגבובית ובעצם לנקות אותה מבפנים. עוד משהו שאני אוהבת ב-Daily Microfoliant זה שאת בעצם יכולה גם לשלוט בו. זאת אומרת, זה לא מוצר שאת פשוט שם על הפנים וזהו, אלא את שולטת בכמה רטוב את עשה את זה בידיים, ואם את רוצה את זה עדין יותר או פחות עדין, את ממש שולטת בזה. מאוד מאוד חשוב בפילינגים לא להגזים, לא לעשות דברים באמת שהם אגרסיביים. ואחד הבאמת טעויות הנפוצות שאני שומעת על התכשיר הזה, זה שאנשים לא מספיק מרטיבים את הידיים או את הפנים כשהם משתמשים בזה. כשאנשים אומרים לי, אני ניסיתי את ה-Daily Microfoliant אבל לא אהבתי את זה, זה מדליק לי נורה אדומה בראש, אני אומרת, אוקיי, בטוח את עושה משהו לא נכון. כי אם את עושה את זה נכון, אין סיכוי, לפי דעתי, אין סיכוי שלא תאהבי את המוצר הזה. אני חייבת להגיד לכם שגם אני לא אהבתי את המוצר בפעם הראשונה שניסיתי אותה לפני שנים. ואחר כך גיליתי שאני פשוט לא עושה אותה נכון, לא משתמשת בה נכון. ולכן מאוד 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 חשוב לקרוא את ההוראות במוצר, הרבה לא קוראים את ההוראות, להרטיב טוב את הידיים ואת הפנים, ולהשתמש בזה באמת במשך דקה, כדי שכשתשטפו תראו את הגלו. אם לא תעשו את זה במשך דקה, גם לא תראו את הגלו. מרכיב שמאוד פופולרי בפילינגים זה חומצה גליקולית. חומצה גליקולית היא סוג של, אם תחשבו על זה, על הפילינג כאילו העליוני, השכבה הכי עליונית, הכי חיצונית לאור. ולכן היא לא מצליחה ממש לחדור עמוק לאור, אבל היא כן מורידה מעולה את מה שאמרתי, כל התאים המתים וכל מה שיושב לכם על האור. אם את אחת שמתאפרת כבד, זה נהדר להשתמש בחומצה גליקולית כדי לוודא באמת שהאור שלכם נשאר נקי מבחוץ כל הזמן. בגלל שזה בעצם הפילינג העליון בשכבה העליונה של האור, זה הפילינג שהכי אני חושבת נותן לנו תוצאה מיידית של גלו. כי בעצם זה מוריד את התאים המתים מאוד מאוד מהר וחושף את התאים החדישים יותר, הצעירים יותר מתחת, וזה משהו שעושה הכי מיידי כאילו את הגלו. אבל האם זאת החומצה שתעשה את השינוי או ההשפעה הכי גדולה על האור שלנו לטווח הרחוק? אני לא בטוחה. עוד משהו שאני רוצה להגיד על חומצה גליקולית זה שבאמת היא קצת יותר אגרסיבית, ולכן בנות שיש להן באמת אור עדין יותר, דק יותר, רגיש יותר, זה עלול לעשות הרבה הרבה גירויים ויובש לאור שלנו. אז לכן זה גם תכשיר מעולה, או סליחה, מרכיב מעולה, שלאו דווקא יתאים לכל אחת. אם אתם כן בקטע של חומצה גליקולית ואתם רוצות לנסות, אז תכשיר שאני מאוד אוהבת, שהוא גם לא מאוד יקר, זה של פיקסי, זה הגלו טוניק, יש בו 5% חומצה גליקולית, ולכן זה עדין מספיק כדי שלא צריך הפניה מרופא, או לא צריך לקבל המלצה מקוסמטיקאית אם זה מתאים לך או לא. ואם זה יעשה לך טיפה גירוי או אדמומיות או יובש, עתידי שחומצה גליקולית היא לא, זה לא החומצה בשבילך. מבלי שתעברי לדברים הרבה יותר פעילים כמו 10%. פיקסי, למי שלא יודע, מותג שאפשר להשיג בסופר פארם. דרמלוג'יקה כמובן מותג מקצועי שאפשר לקנות או אצל הקוסמטיקאית המוסמכת שמשתמשת בדרמלוג'יקה, או באתר הרשמי של דרמלוג'יקה. אני רוצה לדבר רגע גם על חומצה לקטית. אז חומצה לקטית היא שונה מסליצילית בזה שהיא לא חודרת לתוך הנגבובית, אלא היא גם עושה פילינג עליון יותר, דומה יותר לגליקולית, אבל ההבדל הבאמת גדול בין לקטית לגליקולית, ולכן לי יש איזשהו נטייה להעדיף לקטית, זה בגלל שלקטית גם הרבה יותר עדינה לאנשים שיש להם רגישות באור, והיא משלבת בתוכה גם נתונים של לחויות. המולקולה של חומצה לקטית היא הרבה יותר גדולה, למשל מ
מולקולה של חומצה גליקולית, ולכן הגליקולית היא כן מצליחה לחדור יותר לאור שלנו, לכן היא גם יכולה לעשות יותר גירוי, הלקטית תעשה פחות גירוי בהיבט הזה, אבל בגלל שהמולקולה של גליקולית היא באמת יותר קטנה משל הלקטית, היא יכולה לחדור קצת יותר ובאמת לעשות יצירה מחודשת של קולוגן, או לפחות סטימולציה ליצירה של הקולוגן באור, לעומת לקטית שפחות עושה את זה. אבל שוב, לקטית יש לה יתרון אדיר לאנשים שיש להם אור יבש יותר, כי יש שם גם את הלחויות, ואנשים שיש להם אור רגיש יותר. ולכן הסיכונים בלקטית יותר נמוכות, ולכן שוב, יש יתרון וחיסרון לכל סוג. מה שחשוב כמובן זה לא לשלב בין יותר מדי סוגים של פילינגים, כי כשמשלבים, יש סוגים של פילינגים שפשוט נשלב, זה יעשה יותר מדי פילינג, יותר מדי גירוי, זה יעשה בדיוק הפוך, זה יעשה גירוי לאור, אדמומיות באור, יובש באור, ובעצם יכול לייצר לנו פיגמנטציה, שזה לא מה שאנחנו רוצים. אז שואלים אותי כל הזמן, האם מותר לי להשתמש בחומצה הזו עם החומצה הזו? אני ממליצה לכם הכי טוב להתייעץ עם קוסמטיקאית, או לעשות פשוט גוגל בעצמכם. מאוד פשוט לעשות בגוגל, מותר לי להשתמש בחומצה לקטית בזמן שאני משתמשת בחומצה גליקולית, ותקבלו את התשובה. במקרה הזה אני יכולה להגיד לכם, לא, אל תשתמשו בגלקטיק וגליקולית ביחד, בעיניי זה קצת too much. עוד משהו שרציתי להראות לכם בסרטון הזה, זה שבעצם לא צריך, כדי להשתמש בחומצה לקטית, זה לא חייב להגיע בסרום או בקרם, זה יכול גם להגיע בצורה של סבון פנים או שטיפה. זה מוצר שאני אישית מאוד מאוד אוהבת, כי הרבה פעמים אני מרגישה שכשיש חומצה לקטית או חומצה סליצילית בתוך איזשהו תכשיר ניקוי, אז הוא נשטף נורא מהר ולא באמת עושה כלום לאור. התכשיר ניקוי היחיד שבאמת יצא לי לנסות במשך השנים האחרונות, שאני רואה שבאמת יש הבדל וזה באמת משאיר גלו בפנים ועושה משהו, זה הסקין ריסרפסינג קלנזר של דרמלוג'יקה. יש בזה גם חומצה לקטית, אבל יש בזה גם דברים אחרים, כמו ויטמין E וכל מיני דברים אחרים, שוב משולב עם לחויות וכולי. זה גם, משתמשים בזה במשך 30 שניות על הפנים, וכששוטפים את זה אני באמת רואה הבדל, האור נראה כאילו עבר איזשהו פילינג עדין, ולכן זה באמת בין התכשירי ניקוי היחידים שאני יכולה להמליץ עליהם, וזה תכשיר מהמם, באמת אני מאוד אוהבת אותו. אבל שימו לב, לא להגזים, לא להשתמש גם במייקרופוליאנט וגם בסקין רסרפסינג קלנזר כאילו ביחד באותו יום, זה ביותר מדי. אז או זה או זה, לא להגזים. אוקיי, נגמרה לי הסוללה עכשיו, אז אם אתם רואים שינוי בפריים, זאת הסיבה. מבחינת מרקם של תכשיר של פילינגים כאלה, אני אישית מעדיפה תכשירים שהם מגיעים בצורה של סרום, כי יש משהו בסרום שאני מרגישה שחודר יותר, ובאמת זה כזה כליל יותר ונוזלי יותר, ולכן שוקע לתוך האור. ויש שני מוצרים שאני ממש רוצה להמליץ. המוצר הראשון זה המוצר הזה של גלם גלו, קוראים לזה הסופר סירום 6 אסיד רפיינינג טריטמנט. זה בעצם בלנד תערובת של 6 חומצות שכל אחד כזה משלים אחד את השני, אבל אני לוקח את זה קצת בערבון מוגבל, כי אם באמת היה את כל החומצות האלה, הם באמת היו כל החומצות האלה בריכוז מספיק גבוה, זה היה אגרסיבי מדי. אז כנראה שיש מינון מאוד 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 נמוך של כל הסרומים האלה. אני חושבת שזה סרום מעולה לבנות שהן בעלות אור כזה באמת יותר רגיש, ומפחדות להשתמש בדברים שהם קצת יותר פעילים. אבל האם אני חושבת שזה תכשיר שיעשה לכם את ההבדל המשמעותי? כנראה שלא, כי שוב, השילוב של כל החומצות האלה, הם היו חייבים כזה לדלל אותם ולא להשתמש בהם בריכוז גבוה. אבל בכל זאת, יש בסרום הזה לקטית, פירובית, טרטריק, מנדלית, גליקולית וסליצילית. יש בזה, כמו שאמרתי, כן, אמרתי הילורונית? לא, יש בזה גם חומצה הילורונית. זאת אומרת שיש כאן גם פילינגים בשילוב עם חומצה הילורונית שעושה לנו גם לחות והזנה לאור, ולכן השילוב של הדבר הזה הוא מעולה, ולא צריך יותר מדי לדאוג מבחינת הסרום הזה. אבל אם אתם רוצים משהו שהוא כאילו עושה לכם פילינג, באמת, טיפולי, הרבה יותר מקצועי מה שנקרא, אני חוזרת שוב לדרמלוג'יקה, ל-Rapid Reveal Peel. יש לי כאן קופסה סגורה, עוד לא פתחתי, אבל אל תדאגו, כי יש לי עוד. בתוך קופסה כזאת, אופס, כמו שאתם רואים, יש לנו 10 טיפולים, אז כל אחד כזה זה שימוש חד פעמי. אני לא ממליצה לשמור, יש פה המון חומר. אני שמעתי על אנשים שמשתמשים בחצי מזה, ואז שומרים את זה לפעם הבאה.
לא, כי ברגע שאני בעצם פותחת את זה, כל החומר בפנים מתחמצן ואנחנו מאבדים מכל האפקט שיש בחומצות האלה. אז בעצם זה מאוד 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 נוזלי, אבל זה טיפול באמת סמי מקצועי לבית. בעצם שמים את זה על הפנים, מעשים את זה על הפנים, נותנים לזה לשבת בין 3-7 דקות, תלוי ברגישות של האור שלכם. אני יכולה להגיד לכם, לי יש אור שהוא יחסית רגיש, ואני משאירה את זה באמת רבע שעה, כי אני רוצה באמת לראות שזה עושה משהו. לי אישית בחיים זה לא עשה בעיה של אדמומיות או רגישות יתר, אבל אני אומרת לכם, אתם מכירים את האור שלכם, אני לא מכירה את האור שלכם, אז תעשו את זה בעדינות בפעם הראשונה ותראו לאיזה לבל אתם יכולות באמת להגיע. בגלל שמגיע כאן כמות מאוד יפה של חומר, זה באמת שאפשר להשתמש בו בעיקרון 3 פעמים, אם לא הייתי אומרת שזה מתחמצן. כל השאריות אני בעצם שמה על כל הדקלוטה, על הכתפיים, ממש, כאילו, למה לא לעשות פילינג כבר להכל? אז אני משתמש בזה על הכל, ואז בעצם רק שוטפים את זה עם מים קרים אחר כך. ההמלצה של דרמולוג'יקה, והאמת גם ההמלצה שלי, זה כשמשתמשים בזה, אז בפעם הראשונה שאתם קונים את הקיט, אז במשך 3 ימים לעשות 3 ימים ברצף, אחד אחרי השני, ואז לעשות רק פעם בשבוע. כאילו אתם רוצים לתת את הבוסט ההתחלתי הזה של 3 פעמים, ואז פעם בשבוע. זה מושלם. זה באמת פילינג, שהייתי קוראת לזה הפילינג המקצועי, הכי מקצועי שיכלתם לעשות לבד בבית, מבלי לעשות פילינג באמת באמת מקצועי אצל הקוסמטיקאי. אז את כל התכשירים שהראיתי עד עכשיו, תכלס אפשר להשתמש בכולם במהלך כל השנה, כמובן שבשילוב של מקדם הגנה ולחויות כמו שאמרתי. עכשיו אנחנו נכנסים באמת למרכיב שהוא אך ורק בחורף. חשוב, מאוד מאוד חשוב. וטכניקלי, למרות שהרבה אנשים חושבים שרטינול זה פילינג, אם אנחנו באמת נדייק, הוא לא פילינג. רטינול זה בעצם מרכיב, זה נגזרת מויטמין A, ולכן אתם תשמעו רטין A, רטינול, זה נגזרת של ויטמין A, שזה בעצם ויטמין אנטי-אוקסידנט, נוגד חמצון. זה, ברמת העיקרון, זה לא פילינג. אבל אני מחשיבה את זה כפילינג בסרטון הזה, כי הוא עושה את אותם דברים שפילינגים עושים. הוא עושה התחדשות לתאים, מעלים את הפיגמנטציה, עוזר להעביר את הפיגמנטציה. זה לא נכון להגיד מעלים, כי זה מאוד קשה להגיד על משהו. זה מעלים פיגמנטציה, כי פיגמנטציה זה כל הזמן מלחמה. זה יכול לעזור בתשטוש כמטוטים, ולהעלים כמטוטים שהם לא עמוקים, ולעזור עם קמטים שהם כן עמוקים. וכמו שאמרתי, סטימולציה לקולוגן, וניקוי של הנגבוביות, והוא באמת עושה את כל הדברים שפילינגים עושים, ולכן הרבה אנשים פשוט חושבים שזה פילינג. אגב, אני חושבת שבגלל שאסור להשתמש בזה בקיץ, אז אנשים גם מניחים שזה פילינג, אבל טכניקלי, זה לא באמת פילינג. זה מוצר, וואו. ספציפית, אני רוצה לדבר על המוצר הזה, כי דיברתי על זה באינסטגרם, וקיבלתי כל כך הרבה שאלות שאני רוצה לשתף. אז בעצם גם אסור, אגב, רטינול לא בהיריון ולא בהנקה, ולכן במשך שנים רציתי להשתמש ברטינול, ופשוט לא אכלתי, כי תמיד הייתי בהיריון, אחרי הריון, לפני הריון, בהיריון, אחרי הריון, לפני הריון. אז עכשיו סוף סוף, או היה קיץ, אחרי ליה נכנסתי לקיץ, אחרי אריה נכנסתי לקיץ, אחרי מנואל נכנסתי לקיץ, אחרי שלושתם. הפעם סוף סוף סיימתי עם ההיריון ונכנסתי לחורף, ולכן יכלתי סוף סוף להשתמש ברטינול. רטינול זה באמת מדהים גם לאקנה, היום אנחנו יודעים שזה מעולה גם לאקנה, ולצלקות פוסט אקנה, ולפיגמנטציה, וכל מה שהרגע אמרתי. החיסרון ברטינול זה שבאמת הוא יכול לעשות רגישות וקצת כילוף לאור, ולכן זה מאוד חשוב כשמשתמשים ברטינול לבנות את ה... איך אומרים? tolerance, כאילו את, את הסובלנות של האור, או איך אומרים עם אלכוהול? קיבולת? נכון? קיבולת? כאילו לבנות, נכון? זה המילה? קיבולת? סיבולת? סיבולת? קיבולת? בקיצור, כמו שבונים עם אלכוהול. אז אותו דבר, בעצם אנחנו רוצים שהאור שלנו לאט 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 יתרגל לרטינול, ואז אנחנו בעצם עולים עם המינון שלו. אני מאוהבת במוצר הספציפי הזה, זה ה-Overnight Retinol Repair של דרמולוג'יקה. יש להם את זה בשתי גרסאות, 0.5%
ואחוז אחד, שאחוז אחד זה באמת עוצמתי, ולכן כשאנחנו מתחילים עם רטינול, אנחנו מעולם לא נתחיל שם. אנחנו נתחיל מה-0.5. זה גם מגיע עם קרם ביחד איתו, שקוראים לזה buffer cream. אנחנו בעצם מרבבים שני שליש buffer cream עם שליש רטינול, ושמים את זה על הפנים במשך כמה שבועות בהתחלה, כדי שלא נקבל ישר רטינול. אגב, גם לא כל לילה. אנחנו נתחיל עם 3 פעמים בשבוע, אחר כך אנחנו, או פעמיים בשבוע, אחר כך נעלה ל3 פעמים בשבוע, לאט לאט נעלה לכל יום בשילוב עם הבאפר קרים, ואז לאט לאט אנחנו נתחיל להוריד מהכמות של הבאפר קרים. זאת אומרת, אם עשינו שליש ושני שליש, אז אנחנו נעבור לשני שליש ושליש, עד שבאמת נגיע למצב שאנחנו משתמשים רק ברטינול. אם אתם מרגישים שאתם צריכים עוד לחות מעל הרטינול, כי לפעמים רטינול עלול טיפה לייבש, גם במיוחד אם לא עושים את זה נכון, אז אפשר לשים פשוט כל קרם לחות מעל זה. זה מוצר שמהרגע שהתחלתי להשתמש בו, ראיתי שינוי מטורף בעור שלי. ראיתי שכל הפיגמנטציה הקטנה שהתחילה לי במהלך היריון על המצח, זה פשוט העלים את זה ממש מהר, באמת, זה היה מדהים. יש לי כזה פיגמנטציה אחת גדולה כאן, ששם ראיתי שיפור, אבל זה לא הצליח להעביר את זה או להעלים את זה כל כך מהר, ולכן גם אני עכשיו מנסה את הלייזרים ואת הדברים הקצת יותר אגרסיביים, אבל המוצר מדהים, הוא גם מעבר לפיגמנטציות, הוא באמת עשה מין מראה זוהר ונקי לאור שלי. אני חושבת שרובכם באמת ראיתם את ההבדל, ראיתם והחמאתם לי על הפנים. זה מוצר מדהים, מדהים, מדהים. כמו שאתם רואים, אני באמת משתמשת בו באדיקות. ברגע שידעתי שאני הולכת לעשות את הלייזר, הייתי חייבת להפסיק איתו במשך שבועיים, ואני יכולה רק בעוד שבועיים לחזור להשתמש בו. אז שוב, בגלל שהוא באמת חזק, הוא באמת באמת חזק, ולכן זה מוצר, כמו שאמרתי, לא בהיריון, לא שמניקות, לא בקיץ, אבל אם אתם עכשיו רוצות לנצל עוד את החורף, מיד, זה התכשיר, אני אומרת לכם. עכשיו, אם כבר אנחנו מדברים על הרטינול הזה, אני רוצה גם להגיד לכם ספציפית למה הרטינול הזה הוא מיוחד. כי מעבר לרטינול שיש בו, והטכנולוגיה שיש בו, בעצם הרטינול הוא כאילו באנקפסולציה כזאת, ולכן הוא יודע לשחרר את זה במינונים נכונים במגע לאור, אבל זה באמת הטכנולוגיה המתקדמת שיש בתכשיר. אבל מעבר לזה, זה גם משלב בתוכו פפטידים וחומצות אמינו וויטמין C ודברים, מרכיבים אחרים שיודעים להשלים גם את הטיפול. זאת אומרת, זה לא רק רטינול, אלא מקבלים פה באמת חבילה שלמה. ולכן צריך גם מאוד מעט. אגב, אם אתם שואלים למה זה מגיע כל כך קטן, זה לא כזה קטן, כן? יש כאן 30 מיל, אבל זה נראה קטן, אבל באמת גם לא צריך הרבה, וזה מרכיב שחשוב מאוד לא להגזים איתו. אוקיי, אז אני חושבת שחפרתי מספיק בסרטון הזה על נושא שבאמת נורא נורא חשוב לי ברמה אישית, כי שוב, פילינג זה החיים. פילינג זה מציר את האור, מנקה את הנגבוביות, הוא אפילו יכול לעזור למנוע שערות שצומחות לא טוב באור ויכולות לעשות, בגלל השערה שצומחת לא טוב, אז זה יכול לעשות פיצון. אז לבנות שיש בעיות עם דברים כאלה, זה, כמו שאמרתי, מעלים פיגמנטציה ומאחד את גוון האור, ובאמת, פילינג בשילוב עם לחויות והגנה מהשמש, ואתם סודרות, לא צריך הרבה מעבר. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון ושאולי למדתם משהו. אם יש לכם שאלות, אני אשמח שתרשמו לי אותם למטה בתגובות, אני אשתדל לענות כמה שאני אוכל. וזהו, אני אוהבת את כולכם. אם אהבתם את הסרטון הזה, לא לשכוח ללחוץ לייק שאני אדע, זה ממש חשוב לי. וכמובן, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון שלא תפספסו סרטונים כאלה בעתיד, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. I love you guys. Bye-oosh!